שלום לכולם, אני מצלם עכשיו שלולית החורף, שזה שלולית שנוצרת בחורף, בגשמי החורף, ומתקופת נובמבר עד תקופת סוף הגשמים, ואז שהיא מתייבשת. במאי היא כבר יבשה, ובנובמבר ובדצמבר שמתחילים גשמים היא מתחדשת ומתמלאה במים, וכל מה שאתם רואים עכשיו זה אחרי עצים, שורת העצים יש מים. העצים האלה זה עצי אקליפטוס שהביאו אותם מאוסטרליה בשנות ה-50 ושתלו פה, ומסיבה שהם סופגים המון מים ורצו לייבש אותה, או ששלולית החורף הזה לא תחרוק ולא תגיע לבתים וכל הנושא של יתושים, אז החליטו בשנות ה-50 שבעזרת העצים, עצים אקליפטוס, איכשהו נייבש את השלולית החורף. השלולית החורף היא כרגע נחשבת לשמורה, פארק, זה נקרא פארק שלולית החורף, שהנה לפניכם כל זה פארק, ופארק הזה יש חלק שאני עכשיו מצלם, זה עצים ששתלו, אבל כל היתר זה צמיחה, צומחים פה שיחים וכל מיני דשא וכל זה באופן טבעי. מה שכן, גם היה פה פעם שמורה של אירוסים, אבל העבירו אותם מפה לכיוון הים, עוד 200 מטר מפה יש שמורת האירוסים, אבל נשארו פה כמה שיחים של אירוסים שגם בתקופת פברואר הם פורחים. כפי שאתם רואים, העצים האקליפטוס הם גדלו משנות ה-50 ונעשו ממש לגובה ענקים. עכשיו, בשמורת שלולית החורף חיים פה חיות כמו גטאות, נחשים, יש פה גם שועלים וטן, ובתקופת שיש פה מים בשלולית החורף באים פה ציפורים, הם כבר כנראה מכירים את זה, כמו ברווזים, כמו ענפה, ומתחדשים פה אוכלוסיית הצפרדעים. היא כנראה מצליחה לשרוד בתקופת הקיץ, מתחפרים באדמה, וכשחוזר המים הם יוצאים, הם דו-חיים, יכולים להרדים את עצמם ולחיות ולחזור לחיים אחרי שמים חוזרים. זה ממש מעניין. בתקופת החורף החיים פה ממש יפים, ובאים פה מלא אנשים לטיולים, מצלמים ומסתכלים. עכשיו הברווזים הם מתרבים פה. אתה רואה פה אוכלוסיית ברווזים עם כאילו משפחה, עם אבא אמא, ואחריהם שוחים במים אפרוחים. אפרוחים שנולדים פה. הזוג של ברווזים מטילה פה ביצים, ואז יש פה הולדה של משפחת אפרוחים וברווזים מתרבה פה, ושלקראת החודש אפריל, מאי, הם עוזבים פה, כי מים כמעט שלא
נעלמים, הם לא יכולים לחיות פה כבר בלי מים, אז הם עוזבים את המקום עד שהמים עוד פעם חוזרים לאזור הזה. פה בצד שני זה חלק ששתלו פה ובנו פה את הפארק. זה פארק של שלולית החורף, שהוא ממש יפה. המשך הסרט, אנחנו עכשיו חוזרנו לצד הטבעי של שלולית החורף. כפי שאתם רואים, יש פה כל הירוק עדיין, מחכה לגשם, וזה אוכלוסיית החיות שגרות פה בשלולית החורף. כפי שאתם רואים, יש פה כיפות חולות, שנונית שפלה, קרפדה ירוקה. זה בעלי חיים שחיים פה בשלולית החורף. וכמובן יש פה גם נחשים, כמו שאמרתי, יש פה גם נחשים ארסים, צריך להיזהר פה. במיוחד אני לא מציע לטייל פה בחושך. ויש פה, לפעמים בלילה אני שומע הילולים של הטן או שועלים שהם מסתובבים פה ומשמיעים קריאות שלהם, וזה גם אוכלוסייה שצריך להיזהר ממנה. וכמובן צפרדעים שהם כל התקופת שיש פה מים משמיעים כל ערב, במיוחד בערב, רעש מטורף מהשלולית החורף, ואומרים שזה סימן שלבאות הגשם. אם הצפרדעים משמיעים רעש חזק, זה מרגישים שיבוא גשם בקרוב. כמובן יש פה, כמו שאמרתי לכם, יש פה אוכלוסיית קבועה של הציפורים, במיוחד שבשנים האחרונות התרבו פה להקות של התוכים. תוכי ירוק, שהוא כנראה עזב ברח מאיזה מקום, והם התרבו והם חיים פה ממש מתרבים יפה, כנראה יש להם פה מזון, והם מתרבים וחיים בכיף פה בשלולית החורף. כמו שאתם רואים, יש פה מלא שבילים של מטיילים, במיוחד עוד פעם בתקופת החורף המון אנשים מטיילים פה עם משפחות, סופי שבוע פה ממש מלא אנשים, כולם רוצים לראות את הברווזים, הנפה וכל המים, וכל ממש יפה מבחינת את המקום. בואו נמשיך. וכפי שאתם רואים, צד שני זה חלק הפארק ששתלו פה, ויש פה שכונה מסביב, בתים, ועוד איזה 200-300 מטר מפה ים. והכל פה מסודר, נקי, יפה. כדאי לבוא פה ולראות את המקום. אני כמובן מכיר פה, אני מטייל פה הרבה, מכיר פה כל מקום,
ואני ממש נהנה כל פעם שאני עושה פה טיולים. אני ממש נהנה מזה, ואני חושב שזה אחד המקומות היפים בארץ. כמו שאתם רואים, העצי אקליפטוס הם ממש צמחו לגובה של 30-40 מטר, ועושים מין כזה קיר טבעי, חוצים את שלולית החורף מהחלק הלא טבעי, וזה ממש יפה וכדאי לכם לראות. ואחד הדברים הנוספים שיפים פה, עכשיו גם אפשר לטייל בקיץ, גם נחמד. עדיין בחלק שהייתה שלולית החורף הכל ירוק, הכל יפה, אין חיות, אין ברווזים, אין ענפה, לא שומעים את הצפרדעים, אבל לטייל אפשר פה. ובחלק ששתלו, החלק השני של פארק, לא טבעי, אפשר גם לעשות מנגל על האש. יש פה דברים שאנשים באים ועושים את זה, אז גם אני מציע לכם. וזה מקום אדיר, אני ממש אוהב את זה. אני כמעט כל שבוע מטייל פה, כמה פעמים בשבוע, ולא מפסיק להתלהב מהמקום. עכשיו אנחנו בשיא הקיץ, באוגוסט, ותראו איזה ירוק. איפה יש בארץ ככה מקומות ירוקים יפים כמו בחוץ לארץ. תראו איזה עצים ירוקים יפהפיים כמו יער. מאחורי עצים נמצא המקום של שלולית החורף. ושם אני בטוח שיש פה חיות שמסתתרות פה בין השיחים, בין העצים. הם רק בלילה יוצאים. אז אני לא מציע לטייל ככה חופשי, לא על השבילים. יש שבילים אפשר ללכת, אתה רואה מה אתה הולך, אבל אם זה לא על השבילים, נניח כמו פה יכול להסתתר נחשים. יש פה נחשים ארסים, יש להיזהר לא להסתכן, כי מרפאה או חילוץ לא יהיה פה קרוב. הנה יש פה עוד שלט של החיות, שכמו שראינו לפני זה. בואו נתקרב, אפשר לראות את כל החיות. זה חוזר על עצמו, שלט את זה כבר ראינו כזה שלט. יש פה, עשו פה מין גשר קטן למעבר מעל התעלה. זה עוד תעלת של ניקוז המים, ויש פה איזה שלט שמראה איך נמצאת שלולית החורף מבחינת יחס לשכונות מסביב. ופה יש פה הסברים יפהפיים, ויש פה חיות שנמצאות בשלולית החורף. הנה אנחנו נעלה על הגשר, נעבור את התעלה. זה התעלה שנמשכת לתוך השלולית החורף. שלולית החורף ממשיכה ויפהפייה. המשך הסרט, כפי שאתם רואים, יש פה חלק של הפארק ששתלו פה, לא טבעי, וזה שלולית החורף שהיא טבעית,
המים, איך נוצרת שלולית החורף? הגשמים, היא כאילו נמצאת בחלק התחתון של השטח הזה, ויש מהגשמים יש ניקוס, ירידת מים מכל האזור לכיוון השלולית החורף. זה כבר קיים שנים על גבי שנים. דיברתי עם אנשים ותיקי אזור, והם סיפרו לי שהיא תמיד הייתה, היא תמיד נוצרה בחורף, ותמיד היה פה חוויה לבלות בתור ילד, בתור מבוגר. פעם היו עושים פה, לא היה פארק, היה רק שלולית החורף, אז סביב שלולית החורף היה המקום הכי אהוב על אנשי אזור, לעשות מנגל על האש. תראו איזה עץ אקוליפטוס, איזה גודל הוא גדל. הם שתלו פה עצים קטנים, איך הם תוך 70 שנה, 70 משהו 80 שנה, הם גדלו לגודל מטורף. תראו מה זה, מה עושה טבע. טבע חזקה מכולנו, היא תמיד תשרוד, היא תמיד תחזור, ותמיד תהיה הכי טובה והכי נכונה שהיא יכולה להיות. אתם רואים את זה, עכשיו אתם רואים את השלולית החורף, שם איפה שאתם רואים מולי, זה שם יש מים בחורף. עכשיו שהכל ירוק שם. לא, הקיץ, החום, לא מצליח לייבש את זה, מכיוון שזה, המים שם ספוגים, האדמה שם ספוגה במים, והיא לא נותנת לכל הצמחייה שם להפוך לצהובה, יבשה. הנה זה השבילים, שבילים של אנשים שמטיילים פה. הנה שם עוד מישהו מטייל. ככה החיים פה. וכל זה סביב עצי אקליפטוס. יפהפיים. יש פה אנשים שבאים לעשות צילומים. כל מיני נושאים. יש פה עצי אקליפטוס. הם שתלו אותם כמה שורות. יש שורה אחת שקרובה למים, לשלולית החורף, ויש שורה עוד איזה 20 מטר משם, כפי שאתם רואים, עוד שורה של אקליפטוס. עכשיו, כל הציפורים שגרים פה כל השנה, הם חיים על העצים האלה. כמובן תוכי, הוא גם, להקות תוכים, הם גם נמצאים פה בין העצים, ומוצאים לעצמם אוכל פה באזור. כנראה זה מספיק להם, ואם הם מצליחים לשרוד ולהישאר פה. ממש מקום יפה. אני מאוד מאוד אוהב שאני מטייל פה, וגם שאני גר באזור, שאני יכול לראות את זה יום יום את המקום הזה. זהו, למעשה זה כל מה שרציתי להראות לכם. זה סרט, וניפרד עד פעם הבאה. להתראות.